הכי מרגש אותי לשמוע מטופלות שמספרות איך טיפול כזה קטן חולל שינוי כל כך גדול. ביוטי קליניק היא רשת מרפאות אסתטיקה שהוקמה על ידי סופר פארם. לקחנו את העוגנים של סופר פארם ושמנו את זה בתוך הרשת שלנו. אמינות, מקצועיות, רופאים מנוסים ומקצועיים, חומרים איכותיים, חומרים שמאושרים על ידי משרד הבריאות. יש לנו 11 מרפאות מבאר שבע ועד נוף הגליל בפריסה ארצית. המטרה היא שתחת אותה קורת גג אחד תוכלי לקבל מענה שלם לכלל הטיפולים. טיפול הזרקות משולב עם מכשור רפואי, טיפולים לאיחוד ומרקם העור, טיפולים לפיסול הפנים, טיפולי PRP ועיבוי השיער. כשאתה מגיע לרופא, רופא מקצועי יושב ומסתכל על הפנים כמכלול שלם. לא חייבים להתחיל בטיפול גדול כדי לראות תוצאות. אנחנו לא אוהבים להכניס טרנדים חולפים, אנחנו אוהבים להכניס טיפולים שהם מביאים לתוצאה איכותית, לתוצאה טבעית ולתוצאה הכי טובה עבור כל מטופל ומטופלת.